שלום לכם. היום רציתי לקרוא לכם חומר נפלא על מעלתו העצומה של חודש אייר. חודש אייר מסוגל לרפואה שלמה. מכירים אנשים חולים, נצלו את הימים שנשארו מחודש אייר כדי להתפלל עליהם שיזכו לרפואה שלמה. בחודש אייר נולדו אבות העולם. אייר ראשי תיבות, אברהם, יצחק, יעקב, רחל. זה מובא בגמרא מסכת ראש השנה דף ב'. רבותיי, יש לנו כוח עצום בימים האלה. מי שיזכה, רבותיי, ינצל את הימים שנותרו בחודש אייר, יתפלל רפואה שלמה, יזכה להשפיע ולעשות רעש גדול בעולמות העליונים. ואני קורא לכם דברים בשם גדולי ישראל, דברים כהווייתם. ידוע רבותיי שאייר ראשי תיבות אני השם רופאיך. ומה שמיוחד באייר הוא שבזמן הזה, מתי שבני ישראל היו במדבר, התחיל לרדת מן, וידוע שכל מי שאכל את המן, רבותיי, המן הזה נבלע לו בגוף, נספג לו בגוף, והוא זכה מיד לרפואה שלמה. עוד דבר, חודש אייר נקרא חודש זיו. כן? מה זה חודש זיו? בתורה אין שמות, אין אייר, אין ניסן. יש החודש הראשון, החודש השני. חודש אייר הוא החודש השני. והחודש הזה נקרא חודש זיו. וכתוב רבותיי, מה פירוש המילים זיו? בחודש זה מתחילים הפירות לצמוח, ויש זיו מיוחד בעולם. וגם אנחנו נוהגים לומר את הפיוט הידוע, ידיד נפש, אב הרחמן. שם אנחנו אומרים, נדוהו נאה, זיו העולם נפשי חולת אהבתך. ואז מה אנחנו אומרים? ענה אל נא רפנה לה בהרות לה נועם זיווח. מה זה נועם זיווח? יש נועם מיוחד, יש אור גדול דווקא בחודש זיו, דווקא בחודש אייר. ולכן רבותיי, נצלו את החודש הזה, תתפעלו על הקרובים שלכם ותזכו לרפואה שלמה. ונסיים באיזה סיפור יפה רבותיי. המערכו הקדוש רצה ללמוד את הדברים של הארי הקדוש והוא לא הבין. עוד הפעם הלך וניסה ללמוד ולא הבין. עד שמה עשה הארי הקדוש? לקח אותו לכנרת ונתן לו לשתות מבארה של מרים. ומתי זה היה? דווקא בחודש זיו. למה? יש ברכה במים בחודש זיו. ולכן רבותיי, כתוב בשם רבי שמשון מאוסטרופולי ובשם גדולי ישראל, הימים בין פסח לשבועות צריך להיזהר מהם מאוד, כי יש בהם רפואה במים. אז גם הגשמים שיורדים יש בהם ברכה, וגם המים שאדם שותה יש בהם ברכה. ולכן לכוון כל כוס שאדם שותה, שהכל נהיה בדברו, לכוון בברכות. אומר רבי מורי חיים סינואני מגדולי הצדיקים, אומר, מי שמברך יש לו ברכה בבית, מי שלא מברך הוא מאבד את הברכה. ולכן להקפיד לברך רבותיי. ולסיום, סגולה בשם רבי שמשון מאוסטרופולי, כתוב יבושו ויבעלו מאוד כל אויביי, ישובו יבושו רגע. אויביי ישובו יבושו רגע, ראשי תיבות אייר, שהיא סגולה נפלאה להינצל מן האויבים. אז ראינו הצלה מהאויבים, ראינו רפואה שלמה, ראינו שבחודש הזה נולדו אבות העולם, שהם ארבעת רגלי המרכבה, אברהם, יצחק, יעקב ורחל, ויש מן דאמר דוד, ולכן הימים האלה מסוגלים מאוד. נצלו את הימים שנותרו מחודש אייר, תתפעלו לרפואת כל עם ישראל, אתם מכירים חולים, תתפעלו עליהם ויקוים בכם. כל המבקש על חברו נהנה תחילה. ותזכרו תמיד, גם שבאים איסורים על האדם, מחלה אותיות חמלה. הקדוש ברוך הוא יכול לקחת בן אדם בתאונת דרכים, יכול לחתוך אותו, לחתוך את החיים שלו ברגע אחד, אבל הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, יש לו חמלה גדולה, ולכן הוא נותן לאדם זמן. אפילו אדם שהגיע זמנו להיפטר מן העולם, הוא נותן לו זמן להיפרד מהמשפחה, לכתוב צוואה, לעשות לעצמו הכנה לעולם העליון, וזה חסד גמור מאת השם. והרבה פעמים אדם שמתפלל ועושה תשובה, גם הגזרה מתבטלת מעליו. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו ומעל כל ישראל אחינו כל גזרות קשות ורעות, ויקיים בנו אייר ראשי תיבות אני השם רופאיך.